חברים, אנחנו נמצאים במסעדה בשם קורו סושי. זה רשת גדולה של סושי ממש זול, ומה שמיוחד בזה זה בא עם הפתעה. אז אתם קונים צלחות, ואם אתם מוספים 5 צלחות אתם שמים בתוך חור מיוחד, ויש סיכוי שיופיע סרטון פה למעלה על המסך, ויש מצב אולי תזכרו באיזה הפתעה נחמדה. יש פה מין מכונה כזאת של גד צ'פון כזה, והנושא הוא וואן פיס. איזה יופי. אז לאכול 5 צלחות ויופיע סרטון, ואתם תגלו אם אתם תזכו או לא בגד צ'פון. זה כזה מגניב. אז הנה סיימנו 5 צלחות, ובוא נשים 1, 2, 3, 4, 5. בוא נראה אם זכיתי. הפסדתי. המון סושי, המון. אני מקווה שמכל הצלחות האלה נזכה בגד צ'פון אחד. אז בהצלחה. בואו נראה אם היא זכתה. אוקיי. סושי. הפסדנו, פיים פיים פיים. עכשיו תורי. בוא נעשה את זה. בואו נראה אם היא ניצחה. פעם פעם פעם. מה עם את הסרטון? הפסידה. אוקיי. רגע. רגע, קורה משהו, אולי אנחנו לא נפסדנו. והנה הכדור. לומי, הכיתה. זה מה שקיבלנו, מחזיק מפתחות של קארי. יש פה אורז וקארי יפני. אוקיי, יש לנו עוד צלחות, בוא ננסה לנצח. עכשיו תורי. אוקיי, 5 צלחות. בוא נכניס אותם פה לפנים. איצי, בוא נראה אם אני אנצח. סושי, סושי ו... בום, לא ניצחתי. 1, 2, 3, 4, 5,
בוא נראה. סלמון. ביבי. לא ניצחה. Let me show me your sad face. אוקיי, חברים, חמש צלחות אחרונות. האם ננצח? Here you go. Put it inside. הפסדנו. אוקיי חברים, אני מקווה שנהנתם ממסעדת קורזושי, היא נמצאת בכל מקום ביפן, אז תבררו איפה אפשר למצוא את המקום הזה אם אתם רוצים לקבל גאצ'פון. ותודה רבה שצפיתם. רוצים לראות עוד סרטונים כאלה על מסעדות ביפן, הרשמו לערוץ ותהיו מעודכנים. זהו, אנטנה. אישית אוהבת לאכול את הקרי שלי עם כף, כי יותר קל לחתוך את האוכל ולשבור את זה, אז אני פשוט לוקחת את האורז ומערבבת את זה עם הקרי, שזה ממש טעים ביחד. אני מקווה שאתם רואים את זה.